אני הצטרפתי ליוזמה של חברת הכנסת מיכל רוזין, שבפנייה לנשיא המדינה, לחון לקראת יום העצמאות ה-70 למדינת ישראל, 8 נשים שיושבות בבית הכלא על עבירות המתה של בן זוגן. בכל המקרים מדובר בנשים ללא עבר פלילי קודם. בכל המקרים מדובר בנשים שעברו התעללות פיזית ונפשית וכלכלית אדירה, סבלו משך שנים, וכמובן בעצם תסמונת האישה עמוקה. אוקיי, חצי מהאנשים שנרצחו בשלוש השנים האחרונות היו קורבנות של בן משפחה. איקס. מתחילת השנה ועד חודש מאי נרצחו בישראל 13 נשים בידי בני זוגן. מחצית מהנרצחות היו מוכרות גם לשירותי הרווחה. הייתה תלונה מוקדמת על אלימות במשפחה. כן. בחצי מהמקרים. לפחות. אבל, מה, עכשיו אני, זה אחד, כמובן את כולנו פה נגיד, רצח בתוך המשפחה, רצח זה חמור מאוד, אבל הבעיה, שהמשטרה סירבה למסור נתונים שמפלחים את מוצא... אפשר לראות... רגע, שנייה, תן לי בבקשה. סליחה. היא ביקשה, סירבה למסור נתונים המפלחים את מוצאם של אנשים שנרצחו, משום, בשם הנימוק, פילוח שכזה אסור ליצור תיוג של אוכלוסיות. לפי המשטרה, אני הולך עם אני דווקא. הפילוח עלול לפגוע בציבור כתוצאה מתגובת האוכלוסייה הרלוונטית לתיוגה. עכשיו, אני אגיד לך, רוב הרצח מקרה רצח בתוך המשפחה אצל ערבים? לא. איפה? לא, תתפלא. האתר NO, המילה NO, הספרה 2, violence.co.il, זה אתר שמנטר את הפעילות נגד זה, תתפלא, אבל לא, יוצאי חבר העמים. אתה טועה ומטעה עכשיו. לא, לא, אתם לא מבינים את השתיק. רצח בתוך המשפחה, לא רצח נשים. אתם יודעים למה? כי רצח נשים ערביות לא קורה רק בתוך המשפחה. יכול להיכנס לחוליית חיסול, כמו שקרה בלוד, לתוך המיטה שלך, כשיש עוד הרבה אנשים בבית והם לא יגעו בהם וירצחו אותך. או בעיר בצפון, שכחתי את השם הערבי, אתה זה לא הבעיה זו שלכם. שבאים אליה חוליית חיסול ויורים אליה. רגע, אוקיי, בוא נמשיך את הפשוט. יכול להיות שאיתמר צודק, אני מסתכל על הנתונים. הנתונים ב-No to Violence זה לא נכון. יש, נכון שיש בתוך האוכלוסייה הערבית, אבל הפגיעה בנשים היא ממש בעייתית. אני לא מסכים עם המשטרה. אני חושב שכדי למגר את הנגע הרע הזה, אין כזה דבר. צריך לעבוד כל האוכלוסיות, לפרסם את הנתונים, חייבים להשקיף את הדבר הזה. העובדה... אני הוא הבי פרודקט של הפוליטיקלי קורקט המזעזע של זה. עכשיו, ז'ק יוז, שני גורמים. אחד, המשטרה, ושניים, הפמיניסטיות השמאלניות. והנה הנתונים האמיתיים. בבקשה. הרצח של האוכלוסייה האתיופית בתוך המשפחה ושל חבר העמים ירדו באופן ניכר כמעט לחצי. מה עלה בשנתיים האחרונות? פי שניים הרצח בתוך המשפחה של האוכלוסייה הערבית. שזה הבן דוד עם הכבוד שלו, האח עם הכבוד שלו, או הבעל עם הכבוד שלו. 70% מהרציחות האלה לא מפוענחות, אין אפילו מואשם שמגיע לחקירה. 70%, אין לזה אקוויוולנט ברצח בשום דבר אחר. חוץ מבאוכלוסייה הערבית, כדי לא לפגוע ולא לתייג. אתה מבינה מה אני אומר לך שאסור לסמוך על... ולא לתייג. אסור לסמוך על מחקרים שאני מביא לך, אתה מבין? לא, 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 אני... לא, כמו אתמול, אדוני, שנייה, אני רוצה לצרף את זה. אני כל הזמן מצטט את הפוליטיקלי קורקט. עכשיו, איך אני יודע שגלית צודקת? זה רעה חולה. הנתונים הרי. לא, איך אני יודע? היא מביאה נתונים. חייבת, תנו לי להרים להנחתה. כי המשטרה מסתירה את הנתונים. אם זה לא היה ערבים, אני זובדה, אם זה לא היה ערבים הכי אלימים, הם לא היו מסתירים את זה, הם היו אומרים אלה ואלה ואלה. זה דבר כל כך טיפשי, האמירה הזאת. זה כל כך פוליטי, זה לא רואה. גלית לא מביאה נתונים, גלית אומרת מה שיש לנו. חברים, תנו לו לענות, הקשבתם אותו מה שם נתונים. אני הסתכלתי בנתונים היום. היא לא הביאה שום נתון, אני בדקתי את הנתונים. היום הסתכלתי וראיתי את הפילוח. 40% ממקרי הרצח בתוך המשפחה, באוכלוסייה ערבית. אוקיי, תענה, בסדר, תודה. גלית לא הביאה את הנתונים, אני הסתכלתי בנתונים, הרצח בתוך המשפחה וכל הסיפור הזה. הדבר השני, הניסיון של האמירה הזאת, לקטלג אנשים לפי המחקר שלהם או לפי מי הם שמאל או ימין, זה גם טיפשי, כי אז כל המחקר שהימנים יעשו ילך לזבל, וכל המחקר של שמאלים... אתה מדבר כמו פרוגרסיבי, נו. שמעון, זה כל כך טיפשי. צריך להגן על הפוליטיקלי קורקט, למה זה טיפשי? למה לא חושפים את זה? אז אני אמרתי, למה לא חושפים? א', המשטרה היא לא המקור ליחיד, וצריך לחשוף את זה וחייבים לחשוף את זה. תגיד לי, 70% מהמקרים האלה לא מפוענחים, התנ"כים זה בשלווה, סבבה לך? לא, זה א', התואר, זה לא המספר. אלה נתונים שאני קיבלתי מהתחקירן של התוכנית הזאת היום.